ידענו שהולכת להיות החלטה שלא ידענו מה היא תהיה. ויצאתי להסתובב קצת ברחוב, זה היה בשיא הקורונה. כל פליט שראיתי ברחוב רציתי להגיד לו, אתה לא מאמין, תכף תהיה החלטה, אני לא יודעת מה לעשות, אבל החלטתי לרחם עליהם, כי לא ידעתי מה תהיה החלטה, וגם כי זה מביך. אני הייתי ככה. ממש. כן. וכשפרסמו רצתי מהר לנסות להבין מה השורה התחתונה. מאז שאני התחלתי לעבוד בקו לעובד נגיד בתור מתרגמן, זה היה הניצחון הכי גדול והכי מרגש, תשמעי, זה היה דווקא בתקופה של המשבר, זה היה עוד משמח שנותן תקווה. אמרתי איזה יופי, זה הניצחון הגדול, עכשיו בוא נראה מה עושים, אבל זה מדהים כמה פניות יש לנו, הפייסבוק שלנו מוצף. אנחנו בעצם צריכים להתמודד עכשיו עם זה שאנשים שלא הפקידו להם את הכסף, חלק כמה חודשים, חלק שנים, ובעצם היו צריכים לקבל אותו, כבר לפני חודשיים היה אמור להיות בכיס שלהם, פתאום מגלים ש40,000 שקל, 50,000 שקל נגנבו. ומעצבן שהמדינה לא לקחת אחריות על זה שהמעסיק, למרות שהוא הוריד את הכסף, הוא לא הפקיד, ואז עכשיו העובד צריך לתבוע את המעסיק, ושוב העובד יצטרך לבזבז כסף בשביל לשלם לעורך דין. אבל אנחנו מאמינים שאנחנו נעזור להם. ואפילו זה שפונים אלינו כל כך הרבה אנשים שלא הכניסו להם את הפיקדון, זה גם מבחינתי הצלחה, כי זה אומר שיודעים שאנחנו יכולים לעזור להחזיר את הכסף.